על תחרות, רגולציה ומה שביניהן. מוגש מטעם מרכז חט לחקר התחרות והרגולציה. בהנחיית השופטת בדימוס דוקטור איריס סורוקר. אז בוקר טוב, שרון ידין, משפטנית ומרצה בכירה, חוקרת בבית הספר למינהל ומדיניות ציבורית במכללה האקדמית עמק ישראל. כמו כן, את עמיתת מחקר במרכז זה, אם אני לא טועה, מינראווה, הם אומרים את זה נכון? מינרווה, סליחה, לשלטון החוק באוניברסיטת חיפה, וגם עורכת של כתב עת בעצמך, Humanities and Social Science, וכל אלו לצד תפקידים נוספים בתחום ההסדרה במשפט המנהלי. אז תודה רבה רבה שהצטרפת אלינו היום לרעיון עבור מרכז חט לחקר התחרות והרגולציה. בשמחה רבה, תודה רבה על ההזמנה, אני שמחה על ההזדמנות לשוחח על המחקר. ברשותך אני אפתח ואומר מילה קצנה למרכז חט, גם עבור הקהל שלנו וגם עבורך. זה בעצם מרכז שהתכלית שלו זה לפתח ולהעביר ידע בתחומי רגולציה על היבטים תיאורטיים וגם מעשיים, והמרכז למעשה הוקם על רצון להעמיק הבנה לגבי תחלופה של אמצעי תחרות בשוק של היום. זה מרכז שהוא רב תחומי, גם בית הספר למשפטים במכלל המנהל, גם חשבונאות, גם כלכלה ומנהל עסקים, כולנו חברים במרכז הזה, ואנחנו מאוד מאוד שמחים לארח אותך היום. אז ברשותך ככה נתחיל בשאלות. אז לפני שבאמת נתחיל, אז כתבת מאמר בשם הטוב והרע במאגר ההסדרה, ואני ממש אשמח אם תוכלי להציג בכלליות את הנקודות, נקודות מסוימות במאמר שלך לפני שאנחנו באמת נצלול לשאלות, איזושהי היכרות כללית כזאת עם המאמר. אוקיי, אז המאמר נולד כחלק מפרויקט של חוברת מיוחדת אצלכם במחקרי רגולציה, שאמורה לעסוק באופן ממוקד בחוק חדש שחשוב מאוד בהקשרים של המשפט הציבורי ושל הרגולציה, הנושאים שאני גם חוקרת ומתמקדת בהם, חוק הרגולציה, חוק ההסדרה בקיצור, חוק עקרונות ההסדרה, והחוברת עוסקת או תעסוק, עוד לא התפרסמה, במגוון נושאים. אני בחרתי להתמקד בנושא שנראה שהוא קצת נזנח בשיח סביב החוק, וזה הנושא של מאגר ההסדרה. מדובר על מאגר פומבי דיגיטלי שאמור להעלות אליו את כל הרגולציות, החוקים, התקנות, הנהלים, החוזרים שעוסקים ברגולציה, ולהנגיש אותם לציבור הרחב. אז בזה עוסק הפרויקט, שכמו שהשם מרמז, הטוב והרע במאגר ההסדרה, יש לא רק צדדים חיוביים מועילים במהלך הזה, שאמור לקדם, אנחנו מבינים שהוא אמור לקדם שקיפות ונגישות לחקיקה, עקרונות חשובים, נהלים, שסך הכל אנחנו בדרך כלל באדם. טענה המרכזית במאמר היא שבניגוד לאינטואיציה אולי, יש היבטים שקשורים בשקיפות ונגישות חקיקתית שבאים לידי ביטוי גם במאגר, שהם לאו דווקא חיוביים, יכולים להיות אפילו פליליים, עם איזשהו אפקט בעייתי שצריך לשים לב אליו כשמקימים את המאגר. עוד דבר אחד, אני חשבתי על המאמר כמין טקסט שיכול לא רק לבוא מנקודת מבט ביקורתית לקראת הקמת המאגר מכוח החוק, אלא גם להתכנס באיזושהי נקודת זמן אופטימלית מהצד של האקדמיה, מהצד של המחקר, לתוך העשייה הרגולטורית בתוך המדיניות הציבורית, בנקודת זמן שזה יכול גם להועיל, כי יש פרק שלם בסוף המאמר שבו מציעה כמה כיווני מדיניות, מה אפשר לעשות כדי להתמודד עם האתגרים
שהמאמר ממפה, וסך הכל המאמר הוא לא נגד שקיפות, הוא בהחלט בעד שקיפות, ומתוך הכרה הזו בחשיבות של השקיפות, אני באה לנסות לטייב את הפרויקט הזה, וכמובן שגם לומר כמה אמירות תיאורטיות מעניינות בעיניי על שקיפות בעידן הרגולטורי, על שקיפות בעידן הדיגיטלי, ולמה זה לא מובן מאליו שבהכרח מאגרי מידע מקדמים שקיפות, מקדמים את החקיקה והרגולציה ואת הנגישות אליהם, אולי הם דווקא יכולים לפגוע בזה. אז תודה רבה על ההסבר המעולה הזה, ובאמת בעקבות קריאה של המאמר שלך, אני אשמח ככה לשאול אותך כמה שאלות. עכשיו אחרי שאנחנו יודעים את הבסיס ועל מה המאמר למעשה עוסק, אז נשמח לשאול אותך את השאלה הבאה. במאמר שלך, הטוב והרע במאגר ההסדרה, את העלית קושי, לפיו למרות עלייה של המודעות והשילוב של נושא מאגר ההסדרה והשקיפות, נדמה כי עדיין מאגר ההסדרה זוכה להתייחסות מועטת. למה, מהו לדעתך היחס הראוי שמאגר ההסדרה צריך לזכות בו, ומה החשיבות של הדבר הזה? שכתבתי, אני לחלוטין מבינה למה מהשיח הציבורי והמשפטי בוועדת חוקה, חוק ומשפט בזמנו, כשהחוק היה בהליכי חקיקה, השיח התקשורתי שסבב סביב החוק הזה, למה הוא התמקד בסעיפים אחרים של חוק ההסדרה, כמו למשל סעיף 2, שהוא סעיף מאוד מאוד מרכזי בחוק, ועוסק בקידום עקרונות הסדרה מיטבית, מלמדת את הדברים האלה בקורסים שלי, זה באמת העיקר, זה לב העניין. ולכך טבעי שסעיף 37, מאגר ההסדרה, נדחק קצת לשולי הדברים, ולכן זה היה לי דווקא מעניין להיכנס לפרויקט כזה ולחקור את ההיבט הזה יותר לעומק. וכן המאמר מנסה להגביר את המודעות למאגר, גם למאגר וגם לתועלות אפשריות שיכולות לצמוח ממנו, אבל גם לאתגרים. אז אני חושבת שזה חשוב, זה לא בהכרח הסעיף הכי חשוב בחוק, אבל בהחלט כדאי לשים לב אליו, גם מהצד של העוסקים במלאכה הרגולטורית בפרקטיקה, וגם מהצד התיאורטי, שאנחנו מנסים להבין דברים חשובים על יחסים בין רגולטורים למפוקחים, על נגישות לרגולציה והגברת ודאות משפטית וודאות רגולטורית לעסקים מפוקחים, לחברות מפוקחות, לצדדים שלישיים, הציבור הרחב שהם מוטבי הרגולציה. אז המכניזם הזה של הנגשת רגולציה הוא מאוד חשוב להבנת התיאוריה הרגולטורית. הנגשת רגולציה, שאת אומרת הנגשה, את מתכוונת הנגשה למען הציבור, במובן נכון. שבסופו של דבר מה החשיבות העליונה לדעתך בהנגשה של המידע הזה לציבור, לשימוש, לאיזה שימושים למשל? אז השאלה על איזה ציבור אנחנו מדברים, והמאמר באמת גם מנסה לדון בשאלה הזו, הוא מציב את השאלה, למי נועד המאגר? האם המאגר נועד לקהל הרחב? למשל ציבור הצרכנים שרוצה לדעת על תקנות שונות צרכניות, מה הזכויות והחובות שלו, רוצה לחזיר מוצר, כן, דברים מהסוג הזה. איך הוא יכול לדעת את זה אם זה לא מרוכז באיזשהו מקום נגיש, פומבי, דיגיטלי? אז זה יכול להיות ציבור כזה. זה יכול להיות ציבור בעלי עניין אחרים. כמו למשל עסקים שמושפעים מהרגולציה, אם למשל אנחנו מדברים על תקופות, לאו דווקא תקופות שגרה, אנחנו מכירים לצערנו בעת האחרונה גם הרבה תקופות חירום, חירום בריאותי כמו משבר הקורונה, חירום ביטחוני שאנחנו מצויים עכשיו בעת מלחמה, וגם ברגולציה בשעת משבר, שזה חוברת אחרת שאני עכשיו עורכת במחקרי רגולציה יחד עם השופטת סורוקר, רגולציה לעת משבר, גם היא מטילה כל מיני חובות, שינויים בזכויות, בקשירויות של העוסקים,
אם זה בעלי רשתות קמעונאיות שמקבלים פטור מחובת סימון מוצרים למשל, או מעסיקים שרשאים להעסיק ביותר משמרות עובדים קטינים או בשעות יותר מאוחרות. יש שינויים רגולטוריים. כדי לעקוב אחרי כל הדברים האלה, במקום לשלוח את המעסיקים, את החברות, את העסקים ואת הציבור הרחב, להתעדכן בחוברות הרשומות שנמצאות כקבצים באתר הרשומות של משרד המשפטים, ולהצליב את זה אולי עם אתר החקיקה של הכנסת, ועם אתר החקיקה הממשלתי, ששם יש את הטיוטות של החיקוקים השונים. המידע היום מפוזר בהרבה מאוד מקומות. אתר הרגולציה מנסה להביא אותו למקום אחד ולהקל על הנגישות לכל המידע המשפטי החקוק הזה, כנראה לכל מיני סוגים של ציבורים, ולהקל את הנגישות למידע. אמנם רק בהקשר הרגולטורי, זה גם שאלה שאני מציבה, מהי הרגולציה מבחינת ההגדרה של מה ייכנס למאגר, זו גם שאלה מעט בעייתית. כן, זה, אלו דברים מאוד מעניינים, וזה נושא שכפי שאמרת, גם בתקופה של הקורונה וגם עכשיו בעת מלחמה, מאגר ההסדרה זה כלי שיכול באמת לשמש אותנו. וזה אחת הנקודות שבין היתר במאמר שלך, ואני חד משמעית מסכימה איתך, השקיפות נורא נורא חשובה. בנוסף, אני גם אשמח לשאול אותך, במאמר שלך את הדגשת, כי הממשלה למעשה לוקחת לחיקה אחריות רבה בהקמה של המאגר, וכי אופן ההסדרה מבחינה חוקתית שלו עלול להיות גורם מרכזי ביחס לשאלה האם המאגר יהיה טוב או רע לאזרחים. ובנוסף, טענת שאין הסדרה חוקית של ממש שתגן בצורה על המידע, שתגן בצורה באמת טובה על המידע האישי שבמאגר. למה לדעתך הגענו למצב כזה, והאם לממשלה יש דרך להביא לייעול מבחינה חוקית של המערכת? אז אולי נדייק את הטענות של המאמר שלא כך מתמקדות בהיבטים של פרטיות ולגבי ההיבטים החוקתיים אני מתמקדת ביחס שבין הרשות המחוקקת לרשות המבצעת. למשל, אחת הטענות שאני טוענת במאמר היא שכיוון אפשרי או השפעה אפשרית שלו יכולה להיות הפחתה של הרגולציה במובן המהותי. למשל, ברגע שאני כרשות מבצעת, רגולטורים, משרדי ממשלה, יודעת שאני צריכה לחשוף את כל הרגולציות שלי, כולל אלה שבעבר לא היו חייבות בחובת פרסום. וזה בעצם מהלך מאוד גדול שהמאגר מבצע, שהחוק מבצע בהקשר הזה. חובת פרסום של חוזרים, נהלים, הנחיות, גילויי דעת וכיוצא באלה נורמות שהן מתחת לרמה של תקנות, אם הם עונים על ההגדרה של רגולציה שיש בחוק, הם אמורים להתפרסם, כל משרד ממשלתי, כל תאגיד סטטוטורי, רשות מנהלית, צריכים למסור לפרסום במאגר את הרגולציות שלהם. עכשיו, אחד הכיוונים האפשריים שאני מציעה שאולי יתרחשו בעקבות המהלך הזה, הוא שרגולטורים שבעבר נהנו מאפשרות להסדר ללא שקיפות גבוהה, ללא שיתוף ציבור, ללא פרסום של טיוטות להערות וכך הלאה, באמצעות נהלים וחוזרים, שבואי לא נטעה. למרות שהם לא מוגדרים תקנה או חוק ראשי, הם לעתים קרובות בעלי חשיבות צומה להסדרת ענפים שלמים במשק. אז החשש הוא שהם פשוט יעדיפו להימנע מהסדרה בדרך הזו, ואז או שכמות ההסדרה הכוללת תפחת ונסבול מאיזשהו חסר רגולטורי בענף מסוים, אנחנו נראה למשל מעבר מחוזרים ונהלים לרמה של תקנות וחקיקה ראשית, ואז נאבד גמישות מסוימת שיש לרגולטורים לעומת הפרלמנט, לעומת הכנסת,
את הדינמיות והיחסים הקרובים שלהם עם הענף שאותו הם מאסדרים, את יכולת התגובתיות הגבוהה שלהם, ושלישי אחר שיכול להיות, זה דווקא חזרה למכשירים שנותרים סמויים מעין הציבור, כמו חוזים רגולטוריים, אז הם בעצם יבינו שהם צריכים לחשוף את כל הרגולציות שנקראות חוזרים, נהלים וכולי, אז הם יגידו, אוקיי, אז אולי עכשיו כמכשיר יותר נוח, שמאפשר לנו ככה להסדר ענף מסוים בזריזות, בגמישות ובלי כל הבירוקרטיה והפרוצדורה המנהלית, זה דווקא למשל הסכמים בין רגולטורים למפוקחים, שזה תחום מחקר גדול שאני גם עוסקת בו. אז יכולים להיות כל מיני אפקטים שסך הכל עלולים להיות שליליים, בפן של שקיפות ונגישות, וגם בפן המהותי של איכות הרגולציה עצמה וכמות הרגולציה. תודה רבה על התשובה הזאת, ואני אשמח לשאול אותך שאלה נוספת שגם מתקשרת למה שדיברנו עליו עד עכשיו. בין היתר במאמר את ציינת שיש לאזן בין אינטרסים שונים, בין האינטרס הציבורי לצורך הדוגמה לבין האינטרס הפרטי. אני אשמח שתרחיבי מהו האינטרס הפרטי שציינת במאמר ולמה יש חשיבות לאזן בין שניהם. אז בדרך כלל כשאנחנו מדברים על אינטרס פרטי בהקשר הרגולטורי, אנחנו מדברים על תיאוריות של שווי רגולטורי, regulatory capture, והחשש שהמאמר מצביע עליו בהקשר של מאגר ההסדרה, הוא שהשווי הרגולטורי, שאולי התאפשר עד עכשיו לחברות סליחה, אם מפוקחות, תוכלי אולי להסביר לצופים שלנו את מה המושג זה? שווי רגולטורי, כן. בהחלט. אז אנחנו מדברים על מצב שבו מפקחים, רגולטורים, בעצם במקום לשרת את האינטרס הציבורי בפעילות שלהם, אם זה לדאוג לאוויר נקי, לחינוך איכותי ולתחבורה ציבורית נגישה, במקום משרתים במודע או שלא במודע את האינטרסים של החברות, נדמיין את האינטרסים הפרטיים של החברות שעליהם הם אמורים לפקח, כמו למשל האינטרסים של חברות תקשורת, האינטרסים של מפעלים מזהמים או חברות אנרגיה או תאגידים בנקאיים. אז שהספרות מדברת עליו כבר הרבה מאוד שנים, שעם הזמן למשל הוא יכול לקרות בנסיבות של קרבה שמתפתחת עם השנים בין מפקחים למפוקחים, וקולם של ה של של, של קולו של הציבור הרחב לא נשמע במערכת היחסים הזו, ובעצם הוא מודר ממערכת יחסים מאוד קרובה שיש בין המפקח למפוקח, וכך קורה מרצון או שלא מרצון, כן, לפעמים יש אפילו כוונת מכוון, יש גישה שמדברת על דלת מסתובבת, הרצון של המפקח להשיג משרות בגוף המפוקח לאחר סיום הכהונה, המניע המרכזי ביצירת השבי ובהעדפת החברה המפוקחת הגדולה והאינטרס שלה על פני האינטרס של המפוקחים, האינטרס של הציבור. מדברים על זה הרבה בהקשר של שוק הבנקאות למשל, על הדלת המסתובבת ומפקחים על הבנקים וכולי. בכל מקום, בהקשר של מאגר ההסדרה, במאמר אני מסבירה או מקדמת את הטענה שלכאורה מצפים לזה שהמאגר יצמצם תופעות של שווי רגולטורי, כי החברות בדרך כלל לא רוצות לשקף לציבור, הן לא רוצות להיות חשופות בהשפעות שיש להם על חיקוקים שונים. פתאום כל מיני נהלים וחוזרים, הנחיות, הוראות וכללים שלא היו חשופים לציבור הרחב, וכאן החברות היו יכולות להשפיע על הרגולציה מאוד מאוד לטובתם, יחסית עם ביקורת ציבורית, משפטית, תקשורתית מצומצמת, פתאום המאגר והוראת החוק שמקים אותו, אומרים לנו שהרגולציה
חייבים לחשוף את זה. אם הם יחשפו את החוזרים והנהלים האלה, אולי הציבור, עמותות, כלי תקשורת, יראו שהרגולטורים, או יבקרו את הרגולטורים כשבועים, כי הנה כל החוזרים לטובת הבנקים, והנה כל הנהלים לטובת מוסדות החינוך הפרטיים וחברות התקשורת, וכך הלאה. אבל בעצם מה שאני אומרת במאמר זה שאנחנו עלולים לראות תופעה אחרת, שונה, שבה השבי הרגולטורי עובר מטמורפוזה והופך להיות משהו אחר. הוא הופך להיות שבי רגולטורי שמופעל בדרכים אחרות על המפקחים, כמו למשל באמצעות חוזים רגולטוריים שהזכרתי קודם, כמו למשל לעבור משבי שקשור לחיקוקים עצמם, לחקיקה עצמה, שזה מוקד המאגר, לשבי שקשור בפיקוח, בדפוסי פיקוח מקלים ובאכיפה מקלה, ופתאום הדגש יעבור מחיקוקים לפיקוח ואכיפה, או אולי המפוקחים יפעלו, יכול להיות ביחד עם הרגולטורים ובשיתוף פעולה שלהם, לקביעת נורמות חקוקות שיקום מאגר, אבל ינוסו בשפה מאוד מאוד עמומה שנתונה לפרשנות, כדי שאחר כך הרגולטור יוכל לפרש את הנורמה לטובת המפוקחים. ואז אנחנו יוצאים בעצם מופסדים, כי הנורמה לא ברורה, היא לא נגישה, היא לא שקופה. אז יש פה כל מיני השלכות והשפעות, שיכולות להיות שהן דווקא אנטי שקיפות, אנטי נגישות חקיקתית, ומכן, איך שהצבת את זה בשאלה שלך, למתח הזה שיש בין האינטרס הציבורי לשקיפות ונגישות, לבין האינטרס הפרטי אולי לצמצם אותה ככל הניתן, ואפילו להיבנות על גבי פלטפורמות של שקיפות כמו מאגר החקיקה, כדי לצמצם את השקיפות הלכה למעשה, כי בניגוד לאינטואיציה שלנו, יותר מידע לא בהכרח אומר התמצאות יותר טובה של הציבור בחיקוקים. יכול להיות שאנחנו מציפים את הציבור ביותר מדי מידע, במאגר מידע שהוא מתוחכם מדי, מורכב מדי, קשה מדי להתמצא בו, ואז אנחנו נותנים את כל הכוח לחברות הגדולות, שיש להם את המשאבים, הרגולטורים, המשפטיים, הטכנולוגיים, לנצל את המאגר הזה ולהתמודד איתו היטב, בעוד שלאזרח הקטן לא נותרים כלים מספיק טובים לעשות את זה. אז בעצם שקיפות זה לא איזושהי מילת קסם שיכולה להבטיח לנו המון דברים טובים. ותחת הכותרת של שקיפות, אנחנו יכולים לקבל כל מיני מכניזמים, כמו מאגר ההסדרה, שאולי נראים טוב על, נשמעים טוב ונראים טוב על, על הנייר, אבל בפועל יכולים לפעול בדיוק ההפך. אני מסכימה, ובאמת הנושא של המאמר שלך והכתיבה שלך מאוד מאוד מרתקת, וזה נושא שהוא אפשר להגיד ממש בוער ורלוונטי לכולנו, בין אם אנחנו מודעים ובין אם לא. אני מאוד מקווה שהרעיון הזה והשיחה הזאת תגיע לאוזניים, ואנשים ייחשפו באמת לחשיבות של המאגר ושל של שקיפות ושל באמת כל העניין, בין אם החוקתי ובין אם המנהלי, ו כל הפתרונות, שורת הפתרונות שהצעת, שכמובן לפני הראיון אני כתבתי מעין פוסט סיכום של המאמר, שגם יעלה בנוסף לראיון, ואני לקראת ככה סוף הראיון, אנחנו ממש בדקות האחרונות, אני ממש רוצה להודות לך, שהסכמת להתראיין ופינית את הזמן עבור מרכז חט, אני בטוחה שהצופים שלנו מאוד מאוד ישמחו לשמוע ולהחכים, ואנחנו כמובן נשמח לארח אותך שוב בהמשך, לאור מחקרים נוספים ועבודות, ואם יש משהו שתרצי להגיד לקראת סיכום, יותר מנשמח. ואני באמת מקווה שהמאמר יוכל לתרום לא רק ברמה התיאורטית של מהי שקיפות רגולטורית ומה ההשלכות שלה במובנים העמוקים והרחבים יותר, גם לשבי רגולטורי וגם לתחומים אחרים שכיסינו בשיחה הזו, אלא גם באמת בפרקטיקה, כי המאגר נמצא עכשיו בתהליכי הקמה, אז אני מאוד מקווה שזה יוכל להשפיע. את יודעת, כחוקרים אנחנו גם רוצים להשפיע, ויש לנו את הזכות
ונהנים באמת ממצבים שבהם הכתיבה משפיעה בפסיקה ומשפיעה בפרקטיקה של משרדי הממשלה. אני רוצה להזמין את כל מי שמתעניין לעיין בטיוטת המאמר שכבר עלתה ל-SSRN, ואשמח לכל הערה ומחשב עד שבאמת המאמר יגיע לפרסום בנוסח הסופי, ואני מחכה לקרוא את הפוסט שלך, ותודה רבה על השיחה. אני כמובן אשלח, ותודה רבה, ושיהיו בשורות טובות, ומקווה שנתראה בשורות לראיון טובות, נוסף. בשבוע שקט ורגוע, ותודה לכולם. תודה רבה, דוקטור שרון ידין, ונשתמע. להתראות. על תחרות, רגולציה ומה שביניהן. שיחות עם מומחים בסדרת הוידאו קאסטים של מרכז חט לחקר התחרות והרגולציה, בהנחיית השופטת בדימוס דוקטור איריס סורוקר.